פלדמן נהרג הלילה בעת מילוי תפקידו. היי, זה יונתן. אני נמצא בסוף העולם ואין כאן קליטה בכלל, אבל תשאירו לי הודעה ויום אחד אני אחזור. אנחנו מתקנים. בשביל מה אנחנו נלחמים כאן? לא שמתי לב שאתה נלחמת נמיקה. נלחם מלחמה פסיכולוגית, המפקד. שתי חיילות יניחו ארבעה זרים. אני רוצה לראות אותו. פלדמן זה... מה זאת אומרת? רימון! מר פלדמן, נפלה כאן טעות איומה. הבן שלך חי והוא בריא ושלם. אני דורש שתחזירו לי את הילד שלי. הם טעו, זה מישהו אחר. זה נגמר. אתה חלש, מיכל. למה זה כמו איזה עונש? למה הוא לא יכל למות כשהודיעו לנו? אתה יודע שפוקסטרוט זה בעצם ריקוד? לאן שאתה הולכים? תמיד תסיימי באותה נקודת התחלה.